גלח פתחי חוכמה. אנחנו בפתח ה'. רציתי להעיר הערה כללית. דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. בפרט ברמח"ל. הרמח"ל בכל מקום, בכל עמוד, הוא נותן רעיון אחד, זווית אחת, הגדרה מסוימת. אבל הוא ישלים את אותו דבר שהוא מדבר עליו בהרבה מאוד מקומות אחרים. לכן אי אפשר לצפות להבין את כל ההיקף בעמוד אחד או בפתח אחד. ובפרט בנושא כמו שלנו, הנושא של הספירות, הרמח"ל כתב על זה כל כך הרבה הגדרות שכולם כל כך נדרשות אחת לשנייה ומשלימות אחת את השנייה. צריך לשנן ולזכור שאי אפשר לחשוב שאנחנו כבר מבינים את כל מה שהרמח"ל רוצה להגיד לנו בעניין הספירות אחרי שסיימנו את פתח ה'. אבל יחד עם זה צריך להתחיל לאסוף הגדרות, ולאט לאט זה ישלים את הפאזל. בואו נקרא אולי, צריך לחזור על פתח ה'. נחזור על כל הפתח. הספירות הן הערות שניתנו להיראות. מה שלא ניתן, אור הפשוט, אין סוף ברוך הוא. הנושא של כל דרושי החוכמה הזאת הוא עניין הספירות, לכן זה מה שצריך לבאר תחילה. עמוד ט"ז, חלק א'. הספירות הן הערות. וזה כי הנה הספירות הם מה שהאלוקות מתפשט. הנה הגדרה של הספירות. הספירות הם מה שהאלוקות מתפשט. אך התפשטות האלוקות, יש פה מרקרים, אתם מוזמנים לקחת ולסמן, כדאי מאוד. אך התפשטות האלוקות לא נוכל לקרוא אותו כי היא מערה. אם כן גם הספירות נאמר שהן מערות. אז הדרך שלי בלימוד הייתה שכתבתי לי פה בצד הגדרות, וחילקתי את ההגדרות לשני סוגים. יש הגדרה שהיא, נקרא לזה, משפט מתאר, שמתאר את הדבר, מתאר את המושג, מגדיר את הדבר. יש הגדרות מסוג אחר שהן כינוי, מין שם שאתה מדביק לדבר הזה, שכמובן יש לו את הסיבות למה הוא נקרא ככה, למה הוא מכונה ככה, יש מאחורי זה כוונה ודרושים, אבל באותו מקום זה רק כינוי. אז הנה למשל פה, הספירות הן מה שהאלוקות מתפשט, זה הגדרה. וזה של הספירות אתה אומר שהן הערות, זה כינוי. עכשיו אתה יודע, ספירות זה נקרא הערות. ואומנם שהאלוקות לא נוכל לקרוא אותו כי היא מערה, זה יתאמן לך בהכרח. אתה צריך להאמין לזה, אתה מוכרח להאמין לזה. יען פשוט הוא שהאלוקות לא תוכל לקרוא אותו בשום שם או מילה. אמנם כאשר בלא מילה אי אפשר לדבר, על כן צריך לקרוא אותו באיזה שם, אבל נבחר עד שיוכל להיות רחוק ממנו פחות מאחרים. האור הוא הדבר היותר דק שבגשמיים. דבר גשמי, אבל הוא הכי דק בין הגשמיים. על כן הוא פחות רחוק ממנו מאחרים. הוא פחות רחוק מהאלוקות, מכל מושג גשמי אחר. אם כן לא נקראהו אלא הערה. לכן קראנו לקרוא להתפשטות של האלוקות הערה. ותבין שאף על פי כן אין זאת הערה ממש כמו הערת האור הגשמי, אלא מה שנקראהו הערה, לתת לו איזה שם. שניתנו לראות, שהרי זה כל החילוק בינם ובין אינסוף ברוך הוא שניתנו לראות, ובזה בית הוראות. הראשון, שאינו מחויב בהיות ספירות שיהיו נראות,
כי הרי יש ספירות עליונות שאינן נראות אפילו מן העליונים, אלא שיהיו ראויים להיראות, שאם המקרה ימנע הרואה מראות אותם, לא יחסרו הם ממהותם. אך אור אינסוף ברוך הוא אינו ניתן להיראות כלל, והרי הטעם מצד עצמו, שהוא אינסופי, ואי אפשר לראות דבר אינסופי. הוראה ב' שניתנו להיראות. לא שהן נתונות להיראות. רצה לומר שאין הספירה מן אור בטבעו נראה. הפך ממה שהוא אור אינסוף ברוך הוא. אלא הפועל היה שניתנו להיראות. שכך רצה אינסוף ברוך הוא. בגדר הצעה בהמלצה. יש לנו כאן הוראה א' והוראה ב'. מה ההבדל ביניהם? מי שמסתכל זה נראה שזה די קרוב ומאוד קרוב אחד לשני. באפשרות הראשונה, הוראה הראשונה, אמרנו אפשר לראות אותם ואפשר שהם לא יראו. אפשרות שנייה, אומר לנו הרמח"ל, שמה שרואים אותם זה דבר רצוני. זה ברצון הבורא. זה לא דבר מהותי, זה לא בטבעם להיראות, אלא על פי רצון השם. הרמח"ל יגיד לנו בהמשך, בעמוד כף, שההערה בספירות אינה עצמית אלא רצונית. ועדיין זה מאוד קרוב להוראה הראשונה. כדי להבין את עיקר החידוד, עיקר החידוש בהוראה השנייה, צריך לקרוא קצת את העמוד הבא. ועל פי זה להבין שהרמח"ל פה בשתי השורות האלה, בעמוד ט"ז למטה, הוא רק מתחיל מהלך. ובעצם אם נקרא פה, רצה לומר שאין הספירה מן אור בטבעו נראה. הפך ממה שהוא אור אינסוף ברוך הוא. מה אומר לנו פה? זה פצצה. שאור הספירות הוא לא הפך מאור אינסוף ברוך הוא. מצד הפנימיות של הספירות, האור שלהם הוא לא אור אחר. זה לא הפך מאור אינסוף. זה מה שהוא אומר פה. רצה לומר שאין הספירה מן אור בטבעו נראה הפך ממה שהוא אור אינסוף ברוך הוא. לא, זה לא הפך. שזה נראה וזה לא נראה. שהספירה בטבע, שהספירה בטבע שלה זה אור שהוא נראה, ואור אינסוף ברוך הוא בטבעו כביכול הוא לא נראה. לא, זה לא החילוק בין הספירות לאור אינסוף ברוך הוא. אל תגיד ככה. אל תגיד שאור הספירות הוא הפך מאור אינסוף ברוך הוא. אלא הפועל היה פה פעולה. הפועל היה שניתנו להיראות שכך רצה אינסוף ברוך הוא. זאת אומרת, האפשרות של הראייה שלהם היא פעולה של אינסוף ברוך הוא. זאת פעולה מחודשת שגרמה חידוש בספירות. מה החידוש? בהיראות שלהם, בהתגלות שלהם. והוא חותר לקראת המסקנה בעמוד הבא, שהוא אומר לנו אור הספירות הוא קדמון. מה שיוצא פה מהוראה ב' המסקנה, שהיה שלב מסוים שלפניו הם לא ניתנו להיראות, ואחריו הם ניתנו להיראות. איך קוראים לשלב הזה? עולם התוהו. הצמצום, הרבה לפני עולם התוהו. הצמצום. רק מאותו שלב והלאה, השם יתברך רצה לגלות משהו מן הספירות שיהיה אפשר לראות אותו. אז זה עיקר העניין של הוראה ב'.
הוראה ראשונה, זה מה שאמרנו בפשטות. אפשר לראות אותם, אפשר לא לראות אותם. הספירות, הן לא מחויבות להיראות. יש להם אפשרות כזאת, אפשרות כזאת. זה לא הטבע המוכרח שלהם. זו ההוראה הראשונה. או כמו שאמרנו, תכף נחדד עוד זווית אחת. והוראה ב' שתדע לך שמה שאמרנו, שהאור של הספירות ניתן להיראות, פירושו של דבר, אל תחשוב שהאור של הספירות זה ההפך מהמקום שממנו הם באו. כי הרי הם היו שם. אור הספירות הוא קדמון. רק שנעשתה בהם באיזה שלב מסוים פעולה שהם יוכלו להיראות. שהם יוכלו להיראות. אפשר לחדד את זה ככה. ההוראה הראשונה זה הגדרה שמתייחסת להשפעה שלהם. ההוראה השנייה זה הגדרה שמתייחסת לקבלה שלהם. האפשרות הראשונה, ההוראה הראשונה, זה הגדרה שמתייחסת להשפעה שלהם כלפי המקבלים. רגע, זאת הוראה ראשונה, זה הגדרה שמתייחסת להשפעה שלהם כלפי הנבראים. הנבראים מקבלים מהספירות, העולמות מקבלים מהספירות. איך הקדוש ברוך הוא משפיע דרכם? באופן אפשר שיראו. לא חייב להיות שיראו, לא בכל רגע נתון, אבל באופן כזה שאפשר לראות. ההוראה השנייה מתייחסת לאותן ספירות, אבל זו הגדרה שמתייחסת לקבלה שלהם מהמאציל. מה הוא פעל בהם? והעיקר העניין בהגדרה השנייה, זה לא נגמר בזה. עיקר העניין בהוראה ב' זה להגיד לך שבספירות, מרגע מסוים, השם יתברך, הרצון העליון, פעל בהם פעולה שהם יוכלו להיראות. אבל הוא לא שינה את המהות הפנימית שלהם. המהות היא אותה מהות כמו אור אינסוף ברוך הוא. המקום שממנו הם באו. והוא חותר לקראת העמוד הבא, שהוא יגיד לנו אור הספירות הוא קדמון. זה העמוד הבא. אז זה עיקר העניין בהוראה ב'.